היי, אני רן מאוצרות מהבית, והיום בעתיקות בשתי דקות נדבר על כלי נשק קרים. נתחיל בחרבות עתיקות, עשויות פלדה, עם ידיות שמחופות בעץ, מאוד מאוד מעניינות. אתם לא מצליחים לראות בגלל הפטינה, אבל הן מלאות חריטות יפות ומיוחדות. גם זו עתיקה מאוד. הן מאוד מאוד נוחות לשימוש בעולם הקדום, הן יושבות טוב מאוד על היד, חדות כמובן, יחסית עם כל השנים שעברו עליהן. כאן יש לנו עוד סכין, ללא הבית שלה, נדן. היא הייתה עשויה ממשהו קצת מלחיץ, ככל הנראה מרגל של עז או משהו כזה. כאן יש לנו זוג תופרים, ואז יש בסיס נחושת עם להב פלדה חד וחזק. אין לנו כל כך הבנה על השנה והתחום, אבל נראה לי שזה דווקא אפריקאי. כאן יש לנו סיפור מדהים. בחור יהודי אמריקאי שנכנס לחנות כלי נשק בארצות הברית וראה את החרב הזאת. זאת בעצם לא חרב אלא סכין ייצוגית של קצין חיל הים נאצי. הוא לא רצה להשאיר להם אותה שם, לא רצה שהנאצים יקנו אותה, הוא קנה אותה והביא אותה לכאן לא כדי שנמכור לו, אלא כדי שהיא תהיה כאן לתצוגה. היא נפתחת ככה, מאוד מאוד איכותית, מקצועית, סמל חיל הים, סמל הנשר הנאצי, כל החותמות הראויות. וכאן בחרתי להראות כלי עבודה שאני חושב שהוא פועל יוצא לכלי נשק. מדובר פה במספריים שמי שיצר אותם זה נפח. אותו נפח שהיה מייצר את הכלי נשק ייצר גם כלי עבודה. עד היום הן תקינות, צריך אומנם קצת להשחיז אותם, אבל הן תקינות חזקות, איכותיות. ואלו העתיקות הנהדרות שלנו מתחום הנשק הקר. אז לכו לחפש באוצרות מהבית.